תראי, זה משהו שאני כתבתי על ירח מיליאר, ואתה רוצה לקרוא. מיליאר, והיא ותושב חוץ. יושבים על הירח, זה מתחיל כמו בדיחה, אבל זה לא. אותי זה מפחיד, כבר שנים אני פוחדת מעיתונים. אני פוחדת להחזיק עיתון ביד, לקרוא, להכניס הביתה, בעיתונים הם חומר הגלם הבסיסי שלי. שלושת הדמויות שהגיעו, כל אחת מסיבה אחרת, אל ים השלווה של הירח, ומנסות להתמודד במרחב מוגן של חשבון נפש, והתפקחות מרה עם אובדן הערך האנושי והזילות הבלתי נסבל של החיים. הדמויות נטולות צבע, איפור קוסמטי, לבושות מדי שמיים בגווני כחול קטיפתי, עטויות נייר עיתון מלוטש כמו רישום טופוגרפי, המסרטט את קווי דמותם ומציגה נטו לגורלם. הירח עליו הם יושבים, הוא ירח מנייה, הבטחה ריקה, אשליה זוהרת וריק סאורי. הירח המשנה דמותו חליפות כל חודש מתקתק לנו את ההיראיות שלנו כהיראיות של נייר עיתון. ירח מנייה בשביל זה אימות מכל מסוכן. רעיון הזוי שנפל על קרקע פוריה של אי שקט חברתי פוליטי. מירי לייבוביץ', נהדר. את ירח מנייר עשיתי בתקופת האינטיפאדה והפיגועים, כשכל שני וחמישי היה עולה לאוטובוס מחבל ומתפוצץ עם המון אנשים חפים מפשע. באותו זמן אני באה לקרוא את נייר העיתון לחתיכות, ואני רואה את כל הכתבות, צילומים, כותרות, ממש לא יכולתי לעבוד. אם תסתכלי על הראש של הראשון, את תראי שהדבקתי לו כתובות טרור בעברית, על השני בערבית ועל השלישי בלועזית. גם על הירח, צד אחד הוא בעברית, בערבית ובלועזית. תראי איך הם נתפסים אחד בשני, מסתכלים עלייך בעיניים וכל מה שהם אומרים, שרצח מביא רצח מביא רצח, ועד היום אנחנו לא יודעים איך לצאת ממעגל הדמים הזה. התקרית שהם לובשים מדי שמיים, מדים זה אותו הדבר, אבל שימי לב איך כל מד, כל בגד הוא אחד ויחיד בעולם. לא רק כל בובני עשה אחד בעולם, אלא כל בגד הוא אחד בעולם. ירח מנייר.